מגזין החדש לקהילה הגאה. אוקיי. לפני הכל, על פי נתונים של משרד הבריאות, כ-1,500 חולים מתים בשנה כתוצאה מצפיפות בבתי החולים. האם ניתן להוריד את כמות המאושפזים ולהציל חיים? הנה דוקטור איב ביטון, מנכ"ל חברה רפואית לאשפוז בית. שלום, בוקר טוב. שלום וברכה. התזה המרכזית במה שאתה אומר, זה שהרבה מאוד מהאנשים שמאושפזים עכשיו בבתי החולים, וסביר להניח רואים אותנו, אנחנו חמים מאוד בבתי חולים, לא אמורים להיות שם, נכון? נכון. אז איפה הם אמורים להיות? מה הם אמורים לעשות? הם יכולים להיות בביתם, והם יכולים לקבל טיפול בביתם. על ידי מי? על ידי צוותים קהילתיים שיגיעו לבית ויתנו להם את כל הטיפול שהם היו מקבלים בבית החולים. על חשבון מי? על חשבון המערכות הקיימות. בעצם הפעלה... רגע, זה תמונה אוטופית או שזה דבר שקורה? לא הבנתי. לא, זה כבר קורה 6 שנים. זה כבר קורה. זה כבר קורה 6 שנים באזור המרכז, באזור תל אביב, חולון, בת ים. מערכת שפיתחנו, עובדת, יחידנית בעולם. מערכת נוספת כזאת קיימת ומופעלת על ידי בית חולים ג'ון הופקינס. רגע לפני שתסביר. יש לי אבל. יש לך? הנה יש לך, אז יש לך. נגיד יש לי חום גבוה ואני מרגיש מאוד לא טוב, אני רוצה להתפנות למיון. אני לא עושה את זה? לא. אתה מתקשר לרופא המשפחה שלך וכל הסיפור מתחיל דרך רופא המשפחה. זו מערכת שעובדת ביחד עם רופאי המשפחה ועם הקהילה. אז רגע לפני שניכנס למערכת עצמה, למה זה מופעל רק בתל אביב, חולון ובת ים? כי התחלנו במקום שבו אוכלוסייה היא מאוד מיוחדת. היא אוכלוסייה מאוד מבוגרת, המבוגרת ביותר בישראל, מאוד בעייתית מבחינה זאת שצריכים לספק לה הרבה יותר שירותי רפואה, ואחוזי האשפוז שלה היו מאוד גבוהים. ולכן התחלנו במקום הזה. אלא שתהליכים בעולם הרפואה לוקחים הרבה זמן, ונכון שיקחו הרבה זמן, מפני שצריך למדוד אותם ולבדוק אותם עם השנים. אוקיי. התחלנו ב-2006. אז בן אדם שלא מתפנה לבית חולים, אלא נשאר בבית, אוקיי? בבית החולים יש לו את הביטחון שפעם בכמה זמן חולף רופא במסדרון, ואם יש לו בן משפחה מספיק אסרטיבי, הוא יכול לעצור את הרופא ולגרור אותו אל המבוגר, נגיד, ולבקש ממנו תשומת לב, נגיד, ל-20 שניות. יש את הכפתור. או משהו כזה. בבית? מה בבית? א', במסדרון אין כפתור, ותנסו לעצור רופא שיש לו עכשיו 60 חולים במקום 30 חולים במחלקה. אני הייתי שם, עשיתי את זה, ולכן הקמתי את המערכת הזאת. בבית יש לו טלפון, ויש לו אפשרות להתקשר למוקד שעובד 24 שעות ביממה, וצוותים שמגיעים אליו. זה בהנחה שהוא נשאר בהכרה, יש איזשהו מדד שאתה אומר מי פה צריך באמת להתאשפז? נכון, לגמרי. אנחנו לא עוסקים ברפואה דחופה. הרפואה הדחופה היא שכבה מאוד קטנה של מערכת הבריאות, היא מאוד חשובה ומקומה בבתי החולים. אנחנו עוסקים באחוז הגדול ביותר של חולים, שמה יש להם? שיש להם חום, כמו שסיפרת. שיש להם שפעת, כאילו? שפעת, דלקת ריאות, יש לו עצירת שתן, צריך להכניס קטטר, צריך לתת נוזלים, התייבש, מקיא, נתפס לו הגב. אין צורך להגיע לבית חולים עם כל דבר. המערכת יכולה להגיע אליך, יכולה להגיע אליך גם פעמיים ביום. פעמיים ביום? גם 3 פעמים ביום, גם אחות יכולה להיכנס, יכולה להחליף תחבושות, קטטר, הכל נעשה, ובצורה כזאת החולה יכול להישאר בבית. אבל בלי האוכל של בית חולים, איך תיתכן החלמה מהירה? בכמה אחוזים אתה חושב שזה יכול להוריד את הצפיפות בבתי החולים? יש איזשהו באופן משמעותי ביותר. במקומות שניסו דברים כאלה בעולם, הורידו 30%. אני חושב שאנחנו הורדנו גם ב-40%. המספרים הם גדולים. וזה יותר זול למדינה, נכון? וזה הרבה יותר זול. איך? כי לפני שאתה מאשפז בן אדם בבית חולים, הבניין עולה, המיזוג עולה, השטיחים עולים, האוכל עולה, הכל עולה. לא, האוכל לא עולה. האוכל לא עולה. הוא עולה, אבל לא כסף. זה מה שמפרידים ממנו. בבית, אלה כבר תקורות שקיימות. ודרך אגב, זה יותר בטוח בבית. כן. לא חוטפים זיהומים מהשכן. אז למה זה לא קורה בגדול? למה זה כל כך הגיוני, כמו שהיום עובדים מהבית, שיהיו חולים מהבית? שמעת את הסיבה, זאת אומרת, זה עולה כסף, זאת אומרת, מישהו מקבל על זה כסף על האשפוזים האלה, נכון? א', יש לזה עלות, זה לא בחינם. זה אולי בחינם ללקוח, כי הקופה שלו קונה מאיתנו את השירותים. אבל יש לזה עלות. זה נכון שהעלות הזאת היא עלות נחסכת באשפוזים בסדרי גודל. אם נעביר את זה, ואם תהיה החלטה ברמה הארצית לבצע את הפעילות הזאת,
החיסכון יהיה עצום. אז למה לא עושים את זה? אז ברפואה, כמו שאמרתי, ישנם תהליכים שקורים, והם קורים לאט. למי צריך לפנות? למי צריך לכתוב? את מי צריך לנער? מה לעשות? את הקופות. בעיקר את הקופות, הם אלה שאחראיות על זה. דרך אגב, בכל הקופות, בכל המחוזות, יש יחידות כאלה. לטעמי, המספרים צריכים להיות מספרים בסדרי גודל הרבה הרבה יותר גדולים. מפני שמה שאתם רואים בבתי חולים זה עשרות אלפי אנשים חולים, בעיקר חולים כרוניים. אותם צריך לבקר בכמות גדולה עם מערכת שעובדת, למשל עם התיק הרפואי שמגיע עד מיטת החולה בבית, אלקטרונית. למשל, עם מערכת וידאו שיודעת לראות את החולה בבית ולייעץ לרופא שנמצא שם על ידי מומחה. יש הבדל אבל בין מה שאתה מציע לבין החברות הפרטיות, כל המוקדים האלה שנמצאים, שפועלים? מהותית יש הבדל עצום. אנחנו לוקחים אחריות בעזרת קופת החולים, בקשר שלנו עם קופת החולים, בתום הביקור, בהקשת מקש, סיכום המחלה עובר לשולחן של הרופא. הרופא המשפחה מיודע ומעורב בטיפול בחולה. ובעצם הדוגמה הכי טובה זה אחוז ההפניות שלנו למיון לעומת כל החברות האלה. כמה אתם מפנים? אנחנו מפנים פחות מ1%. ואחרים? בסביבות 25%. ואלה סדרי הגודל. שיהיה לך הרבה בהצלחה. תודה רבה. תודה רבה. תשתלט על העולם בבקשה.